שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו באמצעות היוטיוב, או אז לחצו על הכפתור האדום שאתם רואים עכשיו על המסך, ותהיו מנויים אצלנו, אנחנו נורא נשמח ונודה לכם על כך, ואורחנו היום הפרופסור מיכאל בר זוהר, שהוא היה הרבה מאוד שנים, גם בכוחות הביטחון נקרא לזה, עוזרו של דיין באיזשהו שלב, חבר כנסת הרבה שנים, פרופסור כבר אמרנו, חוקר, סופר, ביוגרף, רשימת ספריו גדולה, רבה וארוכה. שלום לך מיכאל בר זוהר, אני שמח מאוד שאתה שוב נמצא איתי כאן אחרי הרבה שנים שלא נפגשנו לנוכח המסך והצלם, והספר החדש שלך, תגיד לי רק מהו, שאני טרם ראיתיו. שלכם מיכאל בר זוהר. שלכם, זה אוטוביוגרפיה בעצם שלך, נכון. עולל אותך אתה. טוב, הספר מחכה לי באיזה בית קפה שאני לא הגעתי אליו, נעשה על זה סיבוב נוסף. מיכאל בר זוהר, אני רוצה לשאול אותך, כאיש שישב עמוק בתוך הפוליטיקה הישראלית, היית איש רפי, איש מפאי, היית בכנסת, ראש ועדה בכנסת, מה קרה למפאי ולגרורותיה ולהמשכה, וכל הפלג הגדול בחברה הישראלית שקוראים לו שמאל, נניח שזה שמאל, אתה, מיכאל. קודם כל מנהיגות, המנהיגות ההיסטורית, שהייתה מנהיגות חריזמטית ומרשימה, הלכה ונעלמה, ובאחריה צמח דור צעיר יותר של אנשים, שלא יהיה להם אפיל ציבורי גדול. הייתה גם הדרך. הדרך של בן גוריון הייתה הדרך של המרכז, לא של השמאל. הוא פעם אמר לי, את ישראל אי אפשר לנהל, להנהיג, לא מהשמאל הקיצוני ולא מהימין הקיצוני, רק מהמרכז. ומפלגת העבודה, שנוצרה על ידי הייחוד בין רפי מפאי ואחדות העבודה, הלכה וגלשה שמאלה. שמאלה מבחינה מדינית ביטחונית. הרבה יותר שמאלה מהדרך של בן גוריון. ואני זוכר את הוויכוחים והמאבקים שלי האישיים בתוך מפלגת העבודה, לא להפוך למתחרה של מפם או אחר כך של מרץ. אלא לשאוף להגיע למרכז. המרכז היה היעד, ולא הוויכוח אם ניקח ממרץ מנדט או נחזיר מנדט, נכון? ואני חושב שגם הייתה עובדה נוספת אחת, שהמפלגה לא הבינה את השינוי שמתחולל בציבור. בחברה. בחברה. מהו השינוי הזה שהתחולל? ואם כבר בוא נוסיף עוד גורם, והוא האיבה הגדולה של חלק מהחוגים של עולי שנות ה-50, אף שבתחילת דרכם הם כולם היו חסידים גדולים של בן גוריון, אתה זוכר את הסיסמה הנפלאה, אמור כן, כן לזקן, כן. נכון? זה היה זקן, אז היה נכבד וטוב היום, אתה יודע. איפה זה קרה השבר הזה? אגב, אתה עולה חדש גם כן, מאיפה? בוודאי, בבולגריה. תגיד. מתי הגעת ארצה? אני עליתי ב-48. הייתי במעברה, הייתי בן 10. ישבתי במעברה. איזה מעברה גם? גדלתי בפרדס חנה. לא היינו שכנים, הלאה. הייתי יחד עם אלי אמיר ויוסי אלפי. באמת? כן. יוסי אלפי ואלי אמיר, ואתה באותה מעברה? גילינו את זה באיזה דיון שהיה ציבורי. ואחר כך גדלתי ביפו, בסמטאות יפו. הבולגרים של יפו. הבולגרים של יפו, ו... יפו הייתה עיר בולגרית, וכמובן שיחקתי במכבי יפו, שהייתה באמת? פה. באמת? אתה היית שחקן אבל כדורגל? אבל כאשר אני פרשתי ממכבי יפו, מהכדורגל, הכדורגל הישראלי לא ספג מכה אנושה. הוא התגבר. הוא התגבר. בוא נעזור לדיון שלנו, מפאי שמאל. תראה, ואנשים, הציבור שהגיע, המסות שהגיעו, קודם כל חלק גדול מהן, גם מארצות המזרח, אבל גם מארצות מזרח אירופה, לא סבלו את הביטוי סוציאליזם. לא אהבו את כל הדברים שהמייסדים הביאו איתם עוד מרוסיה ומפולניה ומהתקופה ההיא, שבה הסוציאליזם היה למעשה הגילוי הגדול. הם נשארו שם. וכאשר כל הדברים היו, ההסתדרות שלטה בכל, וחברת עובדים ומפאי, וכל הנכסים שלי. וקופת חולים, אל תשכח. קופת חולים, והמשביר, הכל היה שהיה. נכון, גם המשביר היה של ההסתדרות, נכון. בוודאי, ושיכון עובדים, הכל היה. ואנשים קצת... בנק הפועלים צריך לומר. הכל, הכל. וגם כמובן נכסים
וניהול נכסים ושחיתות בתוך הנכסים, שבזמנו בכלל לא, או לא ראו אותה, או העלימו מן העין. וזה נכון, כי היה מפעל אדיר, הקמת המדינה, בבת אלפי עולים. אבל בהדרגה הדברים האלה התחילו להציק לציבור. ואני זוכר שב-1977 פגשתי את חברי היקר חיים גורי, והוא אמר לי, אנחנו עומדים להפסיד את הבחירות. אמרתי לו, למה? הוא אמר לי, ראש הממשלה בבית משפט, אז הייתה פרשת הדולרים של יצחק רבין. נגיד בנק ישראל בבית סוהר, בכלא, זה היה אדלים, ושר השיכון בבית קברות. כן. אברהם עופר שהתאבד. וזה באמת היה פתאום. והייתה הסיסמה בפעם הראשונה, הוציא אותה נגד מפלגת העבודה, מושחתים נמאסתם. אחר כך, בלי בושה, זה עבר למפלגות אחרות. ושברק ישתמש בזה. תאמר לי, אז אני רוצה להבין, נקודת השבר היא שנפגשו יחד שנאת הסוציאליזם של עולים מארצות שונות. שתיים, התמוססות ההנהגה הקלאסית, והייתי אומר, הסטייה עד שמאלה של, נקרא לזה, הזרם המרכזי. שמאלה מהמרכז. וכולי, וזה גזר את גורלה, חושב לזה את השחיתות, והנה, זו הנוסחה. כן, בעיניי, כן. עכשיו, היות ואתה בן של עולים מהתקופה הזו, בדיוק המדוברת, 58 אמרת, אתה יכול... 48. 48? אתה רואה, גם אני כבר לא שומע. בעיצומה של מלחמת... אני כבר לא שומע. אתה 48 הגעתם? הייתה עלייה מבולגריה ב-48? ב-48, 90% מעוליית מיהודי בולגריה קמו ועלו לארץ. במכה. וואו, לא ידעתי. ובן גוריון אמר לי פעם, הבולגרים היו הקהילה הציונית ביותר באירופה. כי דתיים לא היינו. אומרים שכשהשכינה ירדה על כדור הארץ, מצא את שערי בולגריה נעולים. דתיים לא ידענו אפילו מה זה דת. אני לא הייתי יהוד, לא ראיתי יהודי עם זקן או עם כיפה. אבל ידעת שאתה יהודי, הייתה לכם זהות יהודית. הייתי מאוד גאים, היינו מאוד גאים שאנחנו יהודים. אנחנו מאוד גאים שלא יעזו להגיד מילה נגדנו. אני לא יכול, אני אעשה, זו לא התוכנית הביוגרפית שאנחנו נעשה. אני אעשה איתך בעקבות הספר, אבל רק אחרי שאני אקרא אותו. אבל אני מוכרח לשאול משהו. בבולגריה, מה עם עורך קורה למשל בזמן השואה? חלק, אני יודע, ניצלו על ידי המלך, נכון? כל יהודי בולגריה ניצלו. לא כל. כל יהודי בולגריה. כל יהודי? כל 50. בידי המלך, נכון? יהודי בולגריה, המלך, הפרלמנט הפרו-פשיסטי והכנסייה. זה שלושת הגורמים שהצילו את יהודי בולגריה. כל יהודי בולגריה. תראה, אני בורח הצידה, אני יודע, רבותיי, אני יודע שאני בורח הצידה, אבל מה אני אעשה, הסקרן שבי? תגיד לי משהו. איך אתה מסביר את זה כהיסטוריון היום, שדווקא בבולגריה, הכוחות, אפילו הפשיסטים, והכנסייה, והמלך, מנעו את רציחת היהודים? היהודים הבולגרים, קודם כל, היו מאוד מאוד מעורים בחברה הבולגרית. נראו כמו הבולגרים, דיברו כמו הבולגרים. החברה הייתה מעורבת לחלוטין, אולי בזכות זה שבולגריה הייתה 500 שנה, תחת עול הטורקים, אז הכל היה מעורב. חוץ מזה, לא היו בבולגריה עשירים מופלגים או דמויות שהציבור העני ישנה. היהודים הבולגרים היו אפילו יותר עניים מהבולגרים. אז אי אפשר לספר להם מה זה. לקנא ולשנות. תשמע, אני קראתי את הדוחות שכתבו השגרירים הגרמניים בבולגריה. אנשים האלה לא מבינים את היתרון, את העליונות של הגזע הנוצרי על היהודים. טוב, אחרי הסטייה שעשינו, וסופקה קצת סקרנותי, נעסוק בזה בעומק בשיחה אחרת שאנחנו נקיים, בואו נחזור לעניין של החברה הישראלית ולסנאות שכן קיימות אצלנו היום כאן. אני רוצה לקחת את מה שצץ בשבוע האחרון במאמר של בן כספית, נניח, חברי המנוח קרלו שטרנגר כתב על זה בזמנו את הקנטונים שלו, ואתה שומע קולות נהמה, נקרא לזה, שככה עולה מדינות שונות, קנטונים, עצמאות, כל מיני דברים כאלה. תביא לי את התגובה שלך למה שאתה שומע, ודווקא כי אתה ציוני, ודווקא כי עלית ב-48, ודווקא כי היית במעברות, עשית חתיכת קריירה מאז המעברות ועד היום. איך אתה מתבונן בתופעות האלה? תראה, אני מתנגד בתוקף
לכל הרעיונות האלה של חלוקה פנימית לאזור כזה ואזור כזה, מפני שזה התחלת הדרך לקראת פיצול המדינה. זה לא יעבוד. ומשום כך אני מאמין... אני רוצה להחריף את מה שאתה אומר, סליחה שנפסיק אותך. אומר שהקולות האלה שעולים, נקים קנטונים ועצמאויות שונות, וזה פורסו של דבר פיצול החברה, פילוג המדינה. פיצול המדינה. כן. פיצול המדינה, פיצול האחדות. והדבר היחיד שיכול להחזיק ביחד את המדינה הזאת, זאת אומרת, להחזיק, לקיים את המדינה הזאת, זה האחדות. אני מודה שאני מאוד... זה בתור מי שהקים אגודה בשם אחדות, שתפקידה באמת... ליצור את הקשר בין כל הזרמים, בין כל החוגים. ויש לנו מאות, מאות מצטרפים מהשמאל ומהימין, חרדים ודתיים. באמת? וחילונים, כן, כן, ערבים ויהודים. ומה עושים? טוב, הצטרפו, מה עושים? זאת הבעיה של העשייה. כי החברה, האגודה קמה, והרצון וההתלהבות עצומים. הבעיה היא שאם אין לך ביד אמצעי שליטה, או אמצעי השפעה על שליטה, אתה לא שווה כלום. אז אתה כותב פטיציות, אתה עושה ארגונים של אנשים משוכנעים, זאת היא הבעיה שלנו. כלומר, הבעיה היא למעשה שצריכה לקום הנהגה בציבור, שתשים לעצמה את היעד הראשון במעלה, אחדות הציבור, אחדות העם. זה היום לא קיים. תאמר לי, אני שומע אותך ואת דבריך, ואני טועה, אתה מדבר על אחדות, זה יפה מאוד, שילמת מס יפה, נחמד, בסדר, מיכאל בר זוהר קורא לאחדות, יפה. אבל אפשר לקרוא לאחדות בחברה מפולגת ומפוצלת, קרועה ושסועה, מלאת איבות וסנאות פנימיות? תראה, אותה חברה מפולגת ומפוררת הקימה את המדינה, והביאה את המדינה למצב שבו היא היום, שאף אחד מאיתנו... לא האמין שנגיע למצב הזה. אף אחד לא. גם לכוח, גם לתרבות, גם לטכנולוגיה, גם לכלכלה. תראה איזה מדינה קמה. שואלים אותי הרבה מה היה בן גוריון אומר, אם היה קם לתחייה. אני רוצה לקרוא לך שאלה שהכנתי לך, ואני חשבתי שאני אורגינלי ועכשיו קלקלת לי. אסור היה לך לגלות לי את זה. איך היה מגיב בן גוריון להצעה לפצל היום את המדינה לישראל ויהודה? טוב, אז אל תענה לי איזה, אבל אתה רואה, מתבקש את השאלה, לא? כן, בוודאי. נו. לא היה בשום פנים ואופן. בשום פנים ואופן. הוא היה תובע את האחדות בכל כוחו. ומה שכן, על ידי קביעת יעדים שבהם כולם מאוחדים, שבהם לכולם יש אינטרס, אז אתה יכול לעשות הרבה מאוד דברים. בזמנו של בן גוריון, כשקמה המדינה, זו הייתה השאלה. לאחד את העם על ידי היעדים. ואז היה... הנחלת הלשון, כולנו רזנו, והפרחת השממה, ומן העיר אל הכפר, היו כל מיני יעדים שהוא הציב לפנינו, וכולנו רזנו, רזנו. שפה עברית ולעבור מהעיר לכפר. אתה, כשהגעת לארץ, לא דיברת עברית. לא ידעתי מילה. והיום העברית שלך נהדרת. שפה נפלאה. כן? זו שפה נפלאה. כמה זמן לקח לך שהתחלת לדבר עברית תקינה, עולה חדש שכמוך? תראה, אני הלכתי לבית ספר עממי בהתחלה לגאולה בתל אביב. הייתי גר ביפו, הלכתי ברגל. וזה נתן לי הבסיס. השנה הראשונה, בכיתה ד', החזירו אותי לממש תנו לי תעריב. אחר כך חפזתי כיתה, והעברית שלי כבר הייתה קיימת. בכיתה ו' הייתה תחרות חיבורים, ואני כתבתי חיבור, שבשביל חבר שלי, לא יודעת שיש תחרות. והוא זכה במקום ראשון בארץ. ואתה כתבת. על החיבור אני כתבתי. תאר לך, אני עומד בחצר בית הספר עם כל הילדים, והוא מקבל את הפרס שלי. כולם היו בית ספר מאוד גאה בו. תגיד לי, ויש לך עדיין את המאמר ההוא? אני זוכר את המצוין הזה. מה ההישג שיהיה כשאגדל? ואני כתבתי, אני רוצה להיות... מה כתבת שאני? נו כן. להיות מורה, לחנך את כולם לאהבה ולאחדות, ולהקים את אהבת מולדת וכו' וכו'. שמע, אתה כבר לא ילד מעברות של אז, אם כי לדעתי בתוכך עדיין הילד הזה חי. אי אפשר לשכוח את זה להערכתי. בלי, לא, הקיפוח וכל הדברים האלה. אבל זה מפתח סוד. מעולם לא חשתי קיפוח. אני לא אמרתי את זה, גם לא קופחת בשום דבר. לא קופחת. עשית קריירות נהדרות ונפלאות. נכון.
אבל הילד הזה, השנים הללו, הפורמטיביות של ילדות במעברה, בטוח שזה עסק חי פועם, הוא בועט לא של כיפוח, אלא כהוויית חיים. הרבה יותר להיות ביפו, בחצי דירה, רבע דירה ערבית, מתה לפעול, ליפול, עם כל הקשיים והאלימות והשטח הגדול, שהיום זה יפו עתיקה, מאוד יפה, קזבלן יעני, אבל אז, כשילדים היינו הולכים לראות מה שקורה שם. השטח הגדול נחשב לחוץ מאקס-טריטוריה בכלל, פשע, של פשע. פשע, כן, אתה הכל תחת כיפת השמיים. ואם אתה רוצה חולצה, או אתה רוצה לקנות לך פלאפל, תעבוד בשביל זה. זה. יש מקסים גורקי, כתב פעם ספר בשם האוניברסיטאות שלי. זו הייתה האוניברסיטה שלי. באתי מבית מפונק, בבולגריה, עם אמא זמרת אופרה, אמא שלך הייתה זמרת אופרה? כן, אדוני. הייתה זמרת אופרה, ואני ממנה גדלתי. גדלתי באווירה של מוזיקה, ממש. חשבתי שאני שם לכיוון הזה. ופה היא לא עלתה על במות, או כן? פה קרה לה משהו נורא, כי נשבר לה הגב, והיא הייתה בתי חולים, ואחר כך נגררה כל חייה. זה היה... וואו. אירוע, אבל נשארה אופטימית ועליזה ומוטרפת על המדינה. וזה היה אופטימיזם שאתה מצאת אצל הרבה בולגרים. וביפו לגדול, עם כל הקשיים, זה היה דבר טוב מאוד. זה היה דבר שנתן לך, חישל אותך מבלי להרגיש. אז בוא ניקח עכשיו את החישול הזה שלך, ונגיד, הנה גשטנט, ונשים אותו על החברה הישראלית בת ימינו, ובתוך הכאוס הישראלי של היום, סנאות, מריבות, דיבורים על ירידה, על הקמת סניפים, אני יודע, אני יכול יש כבר רצות כבר תוכניות באינטרנט, אפילו יש חוזר חרדי להקמת יישוב חרדי בקפריסין, כי באמת, אני רשום על זה 2,000 אנשים במעלה, 2,000 זה אני יודע לפני 4 ימים, אני לא יודע מה קרה כן. בינתיים, ממש. רוח התקופה כמעט הייתי אומר, מה אתה אומר לתקנת החברה? זאת תהיה השאלה האחרונה הבוקר, זה לא אומר שלא תהיינה עוד בשיחות נוספות. קודם כל להציב ליעד. לתת לאנשים את התחושה. טוב, זו סיסמה בעיניי. סלח לי, מיכאל, אתה יודע כמה אני אוהב אותך ומראה אותך. אני לא מדבר על יעד. מה זה יעד? איזה יעד? תגיד לי מה. רכבת לאילת, דוגמה. איים מלאכותיים לא רחופי הארץ, דוגמה. החדרת הטכנולוגיה החדשה לבתי הספר. חינוך, שינוי, מהפך בחינוך, שהיום הולך מדחי אל דחי. כלומר, צריך... אני לא אוהב את המילה צריך, מפני שצריך זה מה שמישהו אחר צריך לעשות. אבל אני חושב שיכולנו לעשות דברים כאלה. וחלק מהדברים עשינו גם, אני ראיתי בתחום הקטן שלי, שכשהייתי יושב ראש חינוך ותרבות, יכולנו לעשות דברים. יכולנו יום חינוך ארוך. אז למה לא עשיתם? סליחה? למה לא עשיתם? תראה, יש חינוך חינם לילדי 3-4. זה חוק שלי. שחוקק ב-1983 ובוצע, הגיע לביצוע, רק לפני 4 שנים. כל השנים דחו אותו כי זה לא היה חשוב. יום חינוך ארוך, צחוק שלי. שלך? כן. ואפליית... בגללך סבלתי בבתי ספר לימים? אני מקווה. כן, חוק למניעת גזענות בבתי הספר. בעיקר בתי ספר הדתיים והחרדים. כמו שאתה יודע, בספר חרדים, שיש שם אשכנזים. מזרחים, ספרדים, כן, אשכנזים וספרדים. יש דברים בחקיקה, ויש דברים בעשייה. טוב, אני שומע את חזונך הזה, אני מוכרח להגיד, אני גם מזדהה איתו. אני רוצה לקחת אותך לעוד פינה. אמרנו שנסיים, אבל בכל זאת מנצנץ לי בראש עוד דבר מה, ואני אראה לך מה הוא. חלק מהפילוגיות הישראלית נע גם על הציר של שאלת הזהות. ואם אמרתי זהות, אז במילה הנה המתח בין זהות ישראלית לזהות יהודית. ומרבים היום פוליטיקאים ביניים עושים עוול אדיר לנושא של זהות יהודית, שהם בוחשים בגדרה של זהות יהודית, אבל לא חשוב. איך אתה מתבונן בסוגיית הזהות היהודית-ישראלית? אני אענה לך בדברי גדולים ממני. או. בן גוריון, בתקליט שהוצאתי עליו, פותח את התקליט ואומר, אני יהודי תחילה, וישראלי אחר כך. מי אמר את זה? בן גוריון. פעם הבאה תצטט גם אותי, סתם אני צוחק. גם אני ככה, נו, הלאה. אני לא יודעת שבן גוריון אמר את זה. ככה גם אני מרגיש. אני מרגיש שהיהדות שלי היא מעבר לישראלית, אבל מה?
היהדות שלי היא שונה מיהדות של הרבה אנשים, בעיקר של דתיים. כי אני רואה את היהדות שלי כיהדות של ערכים. כיהדות של, איך שבן גוריון פעם גם כן אמר לי, כל היהדות מתמצא במשפט אחד, ואהבת לרעך כמוך. טוב, אני לא מסכים איתו, הלאה. אבל כך... היהדות קצת יותר מורכבת מזה, נו, הלאה, אוקיי. אבל זה נשמע טוב. זה נשמע מצוין. זה נשמע מצוין. והיהדות הזאת, כלומר, זו יהדות פנימית, זה לא יהדות של, סליחה, של מצוות, ושל בתי כנסת ושל רבנים, שחלקם הורסים את המדינה הזאת היום. חלקם, לא כולם. חיים דרוקמן היה אצלי בוועדה, הוא היה חבר שלי, בוועדת החינוך, בכנסת. הוא היה הדמות שלה, של החרדי, של הדתי, שאהבתי. הדמות בדיעבד, לאחר מותו, אני מוכרח להגיד, כל הדברים ששמעתי בשבועיים האחרונים, שלושה, בעצם עוד לפני מותו, עוד אותם, יהודי מיוחד במינו. כן, כן, כן. הוא היה כבר כזה בתור חבר כנסת מן השורה. תגיד לי משהו מיוחד עליו שאתה זוכר. תראה, אמרתי כבר לפני שלוש שאלות של האחרונה, זה אתה השם, לא אני. נו, כן. משהו מיוחד. אני זוכר ציור שעשינו בכפרים ערביים. והעניין שלו והדאגה שלו, שגם הם יקבלו את החינוך הטוב. אני לא מאמין לך, אני לא מאמין לך, אני מאמין לך. אתה יודע מי שעוד היה בסיור הזה? נו. מצד אחד לובה אליאב, שהחבר הוועדה, מצד שני חנן פורט. אותו חנן פורט, איתו נסעתי לשטחים. אני רוצה לחזור ברשותך לרב דרוקמן, תכף אני אגיד לך מדוע, לנקודה הזאת. אומר הרב דרוקמן, מה תחזור על הנקודה? אתה ככה זרקת את זה. על החינוך. שמה? שהם ראויים גם כן לחינוך טוב כמו שאנחנו רוצים. אתה רואה, אני את הדברים האלה לא ידעתי טרם אותו. סיפר סמוטריץ', לפני שבוע שמעתי אותו ברדיו פשוט. לא כאן, הוא לא היה, עוד לא התראיין כאן. סיפר שהוא נכנס לקבל ברכה, להתייעץ, לדבר אחרי שהוא נהיה שר תחבורה, לשבעה חודשים בסך הכל, והרב דרוקמן שואל אותו, תגיד לי, מה אתר תוכניות? אז הוא אומר, כבישים פה, ובגדה, ובזה, וזה, וזה. אז הוא אומר לו, זה הכל כבישים יהודיים, ליהודים, הוא אומר, כן. אז הוא אומר לו, אני מבקש לך לא לשכוח שאתה שר התחבורה של מדינת ישראל, וזה אומר של כל אזרחיה. והנה, אתה מספר לי אותו סיפור על חינוך. מעניין. מיקי, זה עושה לי צמרמורת. זה עושה לי צמרמורת שלא ידעתי עליו, ההחמצה שהחמצתי אותו בחיי. וזו היהדות. טוב, גם זו היהדות. זכור נא. אבל גם אהבת המולדת והביטחון והציונות הביטחונית. אתה יודע, בן גוריון היום לא היה מתקבל למפלגת העבודה. עם התפיסות שלו. כן, כן. אני מסכים איתך, בעיקר שהסתכלתי במה שנשאר מפלגת עבודה, עזוב, מה לזה ולמפאי ולבן גוריון, שאלה עכשיו באמת האחרונה, אני רוצה בכל זאת על בן גוריון. מה בן גוריון היה אומר, ואתה מכיר אותו ודאי, פי לא יודע כמה ממני וממרבית או כל הצופים, מה הוא היה אומר על הממשלה החדשה? למה לקלקל שיחה כל כך נעימה אל עזר? למה לקלקל? כי שאלו אותי את זה באוזנית. לא בא לך? לא בא לך, אל תענה, אני לא יכול להכריח אותך. אני לא רואה דבר שבו בן גוריון יכולה להיאחז כדי לברך את הממשלה החדשה. צר לי. אז אני רוצה להגיד לך משהו, הנה עוד דבר שנמצאו דעותינו חלוקות, אני בן גוריון, אני צוחק בעצמי. שמע. לכל מיני מרבה חששות, תהיות, ופחדים, אני רוצה לשמוע את תגובתך, ואז באמת נסיים הבוקר. אני אומר, יש לי מסר אחד, שהם התבחיינו טרם הקמת הממשלה, בכלל לא הבנתי יודעות מה מתבחיינים. על ההסכמים כן, בהחלט, חלק מהם. אבל בוא נראה קודם כל מי יהיו השרים. ואחר כך אמרתי, אני צריך מינימום חודשיים, בחודשיים האלה צריך לראות מה עושה הממשלה, מה עושים השרים. איך הם מכוננים את עבודתם? אולי תהיינה הפתעות. אין ספק שכל הפרשיות האלה, כל הפטיציות וההפגנות וכל הדברים האלה, הם קצת טרם זמנם, אני חושב. שטויות והבלים בעיניי. מפני שממשלה ראויה, ואת יודע מה? אני אלך לכפירה מוחלטת. אני חושב שהסיסמה של המרכז והשמאל בבחירות האלה, רק לא ביבי, הייתה סיסמה טיפשית ולא טובה ולא ראויה. קודם כל, אני חושב שפסילה טוטלית של ביבי לא ראויה, מפני שיש גם... חוץ מזה, זה לא תוכנית עבודה, זה לא מצא, זה לא אידאל ולא יעד כלשונך. ולא תקווה, אין בזה תקווה, אין בזה מה שאתה מבטיח לציבור. רק לא, זה דבר נורא. אבל
ככה הם עשו ותראה מה התוצאה. ככה מה התוצאה. אל תשכח, אני במרכז, אני בדרך הבן-גוריונית, ואני מחפש, ואתה יודע מה? אני ביליתי את הלילה, גם במשלוח ברכות, לחלק משרי הממשלה, שהם ידידים שלי טובים, ואני מאוד אוהב אותם, ומעריך אותם. אז חלק מהם, שאני מכיר באופן אישי, אני ברכתי אותם ואני שמח שהם בתפקידים כאלה. עכשיו, בוא נראה איך זה, תגלה, איך הם יפעלו. אדוני המפאיניק, אתה מוכן לגלות לי מי? תשמע, ישנו יואב גלנט, שהוא חבר שלי, ישנו אבי דיכטר, ישנו אמיר אוחנה, וכולי וכולי. וברכת כן? אותם. בוודאי. המפאיניק שברך את אנשי הממשלה החדשים, זה נהדר, רק עכשיו במקרה הוצאתי את זה ממך ככה, יפה מאוד. מיכאל בר זוהר, הפרופסור מיכאל בר זוהר, בקשתי הצנועה היא שתשוב לאולפן, ופיזית, לא רק באמצעות זום. זה איכשהו מתנהל אחרת. עשינו עסק. בסדר? והספר שלך בביוגרפיה יעמדו במרכז, גבירותיי ורבותיי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני מזמין אתכם גם להיות מנויים אצלנו, תלחצו על הכפתור האדום, וזהו זה להיום. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, תודה. פרופסור מיכאל בר זוהר. שלום, ביי ולהתראות.